אתמול הרב זאב נוימן, העורך הגדול של כתבי הרב קוק וכתבי הרב סיודה, שזה היה כל תוכן חייו, שום דבר בחיים לא עניין אותו מלבד זה. עבודה קשה, מפרכת, עמוקה, ברורה, למסירות נפש גדולה מאוד. אשרי אדם שזה כל תוכן החיים שלו ועבודתו בהירה, עמוקה, נפלאה. לא מדבר על המעלות האישיות שלו, שאדם צדיק וצנוע וענב, ואני זוכר אותו היטב. עבדתי איתו שנים על גבי שנים. אפשר לראות, למשל, שיחות הרב סיודה על פרשת השבוע. כתוב בסוף שהוא העורך את הספרים האלה. אני כתבתי, אבל הוא ערך. היה לו סייעתא דשמיא עצומה ועריכה. הקדוש ברוך הוא היה שבע רצון ממנו ועזר לו, סייע לו בעבודת קודש הזאת. הוא עלה למרומים, מחכים לו שם מרן הרב קוק ורבינו הרב סיודה, לומר לו יישר כוח, תודה רבה. ואומנם הוא עלה למרומים, אבל כל הדברים שהוא עשה, יש לזה ערך לדורות. תהיה נפשו צורה בצור החיים עם כל הצדיקים. פרשת משפטים, עבד עברי, עבד כנעני. עבד עברי, אנחנו מבינים, סך הכל זה חוזה, חוזה עבודה, מקסימום 6 שנים, יכול להיות גם 5 או 4, תלוי מתי השמיטה. וכמובן, צריך להתייחס אליו יפה וכו' וכו'. לא לתת לו עבודות יזומות, תחפור פה, תמלא שם. הוא עובד עם חוזה ארוך. יש דיונים בפוסקים, אם מותר לחתום חוזה עבודה, לא משנה איזו עבודה, יותר, אני יודע, 6-7 שנים, אם מותר או לא. אבל עבד כנעני, שהוא עבד לכל החיים, הוא לגמרי, לגמרי קניין כספו של האדון, וזה קשה להבין את זה מבחינה מוסרית. אף על פי שפעם כל המין האנושי היה מלא עבדות, אבל זה לא מתארץ. אז מה עם המין האנושי? אבל למה לנו מותרת עבדות? במיוחד אחרי המלחמות הגדולות נגד העבדות באמריקה, שזה גם היה ברקע מלחמת האזרחים, כי בצפון היו נגד עבדות, בדרום היו בעד עבדות.
מלחמות גדולות מאוד. ובסוף ביטלו את העבדות. ובתורה יש עבדות. מה יהיה? למה זה מותר? יתר על כן. אסור לשחרר את עבדו. ברכות זין. וברכות מם זין. כל המשחרר עבדו עובר ביעשה. שנאמר, לעולם בהם תעבודו. וברכות את זין עמוד ב', תנו רבנן, עבדים ושפחות אין עומדים עליהם בשורה, ואין אומרים עליהם ברכת אבלים, ולא תמכו מאבלים, אלא אומרים לו, כדרך שאומרים לבן אדם על שורו ועל חמורו שמתו, המקום ימלא חסרונך. אמנם כתוב משנה, תבי עבדו, טוב, מיוחד. אם כן, יש השוואה לשור ולחמור, שזה דבר מוזר. זה מזכיר את ויכוח ולדוליד, עיר באיטליה, לא יודע איפה, לפני 500 שנה. האם האינדיאנים בדרום אמריקה יש להם נשמה או לא? וגם אם תאמר שיש להם נשמה, האם מותר לכבוש, לשעבד, מה שרוצים? וכמובן, היה לוויכוח הזה השלכה כלכלית עצומה. כי שם עבדו חקלאות, תירס, לא יודע מה עוד, סוכר, וכולו. ואם אתה אומר שהוא, יש לו נשמה, הוא ככל אדם, זה קריסה כלכלית נוראה לספרד. וכיוון שהיו שהתנגדו לזה, בכנסייה, ארגנו ויכוח בעיר ולדוליד. זה נקרא ויכוח מפורסם על זכות הכיבוש, על זכות לנצר בכוח וכולו. היה אחד לס קזס, שהיה מגן עליהם, ואחד ספולוודה, זה מין שמות, שהיה בעד העבדות. ויכוח ארוך, אולי שנה, שנתיים, לא זוכר. בסוף החליטו שיש להם נשמה והם בני אדם. הם יצור אנושי ממש. אבל הכושים הם ודאי לא בני אדם. מישהו פה כבר ראה נשמה בצבע שחור? נכון? לא ראיתם נשמה בצבע שחור. נשמה היא בצבע כזה שקוף כמו ענן, נכון? ברור. ואדרבה אמרו, הכושים הם יותר חזקים גופנית, יעבדו יותר טוב, וזהו וזהו. הובילו לאמריקה 12.5 מיליון כושים. שני מיליון מתו בדרך. דחפו אותם בתחתית הספינה, ובתנאים, תנאי חיים ומחלות, איום ונורא. היו אפילו דברים יותר גרועים ששחררתי את השם.
אולי זה ספינת זונג, יותר מאוחר. ספינה, זרקו לים את העבדים כדי לקבל ביטוח. נו, מה זה? עד שחברות ביטוח עלו על זה ואמרו לו, לא, צריך, אנחנו רוצים ערובות וכו'. הכל עניין של כסף. הוויכוח בוולדוליד היה נסוב על פרשנות דברי אריסטו. כידוע, הכנסייה הייתה משועבדת לאריסטו. מה זה קשור? כי יקשו על הנצרות הרבה קושיות, על האמונה שלהם. מתוך השכל הביקורתי העצום של אריסטו. אז הם בנו מנגנוני הגנה, ואחר כך אמרו, בשביל מה להתגונן? נבסס את הנצרות על אריסטו. וזה מה שהם עשו. המוסלמים ניסו לעשות אותו דבר, ולא הלך להם. זה קטמות קלמין, קטמות מדברים, שהרמב״ם מזלזל בהם קשות. אם כי גם היו פילוסופים מוסלמים על רמה. הרמב״ם לא ידע יוונית, לא קרא אריסטו במקור, אלא בתרגומים של איבן רושט, בלטינית אבירואס, ואיבן סינה, בלטינית אביסן. אחד זה פירוש מילולי, אחד זה פירוש, תרגום לילולי, אחד זה תרגום עם פירוש. אבל הם לא מייצגים את האסלאם. כי הוא אומר, אריסטו, יש אנשים נולדו עבדים בטבע. ואפשר לשלוט עליהם בכוח. זו הדרך היחידה והכי טובה לטפל בהם. זה מועיל וזה צודק וכו' וכו'. יש אדם אצילי, יש אדם אמוני. לא. אריסטו מפורש. לא. אבל אריסטו מודה שאם יש להם מדינה, אין אדון ועבד. כולם שווים. יש להם מדינה. אז אתה רואה שהם לא חיות פרא. כי אחרת, אריסטו אומר, אין בעיה. אתה יכול לעשות נגדם מלחמה, צייד, נגדם וחיות טרף, אותו דבר. אבל אתה רואה שיש להם מדינה. נו. אריסטו מפורש, והמתנגדים, זאת אומרת, אלה שבעד, שאין להם נשמה, אמרו, זה מדינה זה? שהם אוכלים אחד את השני? קניבליזם? שהם מקריבים אנשים לאלים שלהם? זה נקרא מדינה? טוב, שיהיו בריאים. אגב, הנוצרים היו כל כך משועבדים לאריסטו, ואריסטו אומר שכדור הארץ הוא המרכז והשמש מסתובבת, ההשקפה הגיאוצנטרית. אבל פי שהיו יוונים שאמרו שהשמש היא במרכז כדור הארץ מסתובב. אחר כך בא גלילאו, קפלר ועוד, קפלר, קופרניקוס, ספגו צרות. גלילאו אמרו לו, או אתה חוזר בך, או אנחנו הורגים אותך. פסק שפיקוח נפש דוחה כדור הארץ, ואמר, נכון, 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 נכון. אבל כשיצא מבית המשפט, אמר, בכל זאת, כדור הארץ מסתובב. גלילאו, לא היו לו בעיות, קופרניקוס לא היו לו בעיות. כי ביום שפרסם את ספרו, בדיוק הוא מת. הביאו לו על הרס דווי וזה.
מאשר לקפלר, הוא לא היה קתולי, הוא היה פרוטסטנטי. והפרוטסטנטים יותר היו פתוחים, הוא היה מקבל כסף מהמלכת שוודיה, קריסטינה. היא אמרה לו, מה אתה כופר וזה וזה? הסביר לה, אתה צודק. טוב, זה לגבי סוגריים. וכן, ויכוח, ולדוליד, האם יש להם נשמה או אין להם נשמה? ואם תאמר יש להם נשמה, זה נשמה סוג ב' ויש כלפיה זכות, עבדות ואלימות. מזה קשיה על התורה שמתירה עבדות. תשובה, אומר הרב קוק, שם ושם, אין היה ברכות מן זין משחרר עבדו, ברכות תת זין מקבלים תדחומין, ואיגרות לרב זיידל, איגרת ענקית, חלק א', עמוד צדיה. אומר הרב קוק, זה נכון, שהתורה מתירה עבדות, אבל העבדות לא בא לקלקל, היא בא לתקן. כי בוא, לא נהיה נאיבים. יש עבדות טבעית, יש עבדות חוקית. עבדות חוקית הוא קנה עבד. איך אדם נעשה עבד בכלל? איזה רגועים. פשע, חובות, בן של עבד, או חטפו כל הכושים באפריקה, חטפו אותם. או שכושים חטפו אותם ומחרו אותם, אחר כך אמרו, למה לקחת תיבור? נחטוף בעצמם. אז יש לנו יכול להיות עבד, כנעני, אבל יש עבדות טבעית. מה זה עבדות טבעית? באופן טבעי, יש עשירים ויש עניים. יש אנשים מוכשרים להרוויח כסף, ויש אנשים שלא מוכשרים להרוויח כסף. יש אנשים מוכשרים להשתלט, ויש אנשים חלשי אופי. למשל, מהישיבה הזאת, לא יצא אדם אחד עשיר. זה כשל חינוכי, מאוד מאוד חמור. אבל ברוך השם, לא... לא חסר כלום, אני רואה אפילו נשאר אוכל. לא יצא אדם אחד עשיר. הבנת את הביקורת. זה מהשנים של הרב. מה? לא, זה אחריות אומר. לא יצאו עשירים. ישיבות של חרדים, ראש הישיבה הוא מאתר תלמידים עם כישרונות כלכליים, הוא אומר, צא מהישיבה, מצווה גדולה, לחזק את הישיבה, ותתמחה בתחום הזה. טוב, זה פה הישיבה של עניים וחנונים, זה משהו. אם כן, אין מה לעשות. יש אנשים עניים ועשירים, מתעללים בהם, ומציקים להם. עבדות טבעית זה נקרא. עד היום הזה, הוא מביא דוגמה, אלה שעובדים במכרות. במכרות אין אוויר, אין תנאים. אגב, לפני 200 שנה חוקק חוק בצרפת, שאין להעביד במכרות ילד מתחת לגיל 8, הבנתם? גיל 8. נושמים אוויר עם אבקת פחם, מקבלים מחלות שאפשר לרפא, ולפעמים המנהרה קורסת, הורגת אלפי אנשים, לפעמים הגז שיש שם גריזו,
נדלק, מתפוצץ, נהרגים אנשים. מה אכפת לו? ומרוויחים חצי גרוש. ואם יש איזו תקלה, בנה קורה והקורה נפלה, כנס. זה לא ישר? מה זה לא ישר? הוא לא חייב לבוא לעבוד? אני לא מכריח אף אחד. הוא בא, זה בעיה שלו. לא מוצא חן, שילך. ואם הוא ילך, מה הבעיה? יש אחרים בתור, אלפים אלפים, שבאים כי אין להם מה לאכול. גם אלה בקושי יש להם מה לאכול. גם הם חיים בצריפים, דלוחים ומסכנים ונוראים ואיומים. ערים שלמות של עובדים על יד המכרות. מה שמתואר פה זה היה אצל העבדים הקדומים, אבל המכרות זה לפני 200 שנה. יצא ספר ג'רמינל של הסופר הצרפתי אמיל זולה. מפורסם, משפט דרייפוס, אני מאשים, אני מאשים. כתב הרבה ספרים ביקורת על החברה הרקובה. קוראים לזה הסגנון הריאליסטי, ההומניסטי. לא לכתוב על מה שרוצים שיהיה, אלא מה שיש, תכלס בשטח. הוא היה שם הרבה זמן לראות מה קורה וראיין המון אנשים. קמים ב-4 בבוקר. המשכורות יורדות, העבודה עולה, כנסות על טעויות. אז כמובן אנשים ייאוש, בכי, מתנחמים באלכוהול, איום ונורא. מחלות. בסוף הבינו את הפטנט, שביתה. וזהו. כי הוא אומר, אתה לא רוצה לעבוד, אבי אחרים, שביתה. אבל בסוף אין להם מה לאכול בשביתה. מתים מרעב. והם מביאים פועלים מבלגיה, מחפת לבלגים. ושופטים מביאים את הצבא, שיורה עליהם, כי זה בלתי חוקי. מה שעכשיו יש הגנת פועלים, זה מאבקים ארוכים וקשים. של מעמד הפועלים. אבל היום יש עדיין מדינות עם עבדות, עם עבדות ממש. לא זוכר כמה. 100 מיליון. בעולם השלישי ואצל הערבים. עבדות ממש. אפילו דאש. תפסו נשים, מכרו לבנים. ועבדות טבעית זה מאות מיליונים בעולם. עובדים כמו חמורים, מרוויחים חצי גרוש. הרוב זה נשים וילדים. ילדים, 100 מיליון ילדים, מחציתם בעבודות מסוכנות. נשים, תפירה, זנות. זנות. יש ארגון בארץ ששכחתי שמו, לא לקנות תוצרת של מפעלים שם שמשבדים ילדים וילדות. יש תווית כזאת. זה יפה מאוד. הבעיה היא שאם המפעלים האלה יקרסו, הילדים והילדות לא יתן ברירה, אלא לעסוק בזנות. הקיצור, בעולם, בניין, מין, לא יודע מה עוד. זה עבדות טבעית. אתה לא חייב. אז מה, הוא ימות מרעב. בהודו מוכרים ילדות בגיל 12. אחרת לא ימות לאכול, היא תמות בבית.
אז עדיף למכור אותה. עניים שם. זה מחפיר מה שעניים שם. או, כסף לעשות פצצה גרעינית יש להם. זה יש. לעניים אין להם כסף. לחיסונים אין להם כסף. מתים מיליונים, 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 מיליונים. כי אין לחיסונים. הקיצור, אומר הרב חוק, העבדות, גם בארץ, יש עבדות טבעית. יש עובדים זרים. בנייה, חקלאות, סיעוד. חברות פרטיות. איך קוראים לזה? חברות כוח אדם. חברת כוח אדם יכולה להתעלל ולנצל. סחר בנשים בארץ. לוקחים מרוסיה, מולדביה, לא יודע מה, מעבירים דרך גבול מצרים ישראל ומוכרים פה לזנות. זה עולה בין 4,000 דולר ל-10,000 דולר, לפי הגיל, לפי היופי, לוקחים את הדרכונים, התנקרות, צפיפות, הרעבה, התעללות. המצב השתפר. בגלל שהארגון של האום, שאחרתי שמו, זה ארגון, אמר שאנחנו ברשימה שחורה מאוד. ואז יפסיקו תקציבים וזה. אז שיפרנו את המצב, ואנחנו ברשימה הטובה. כלומר, יש פחות. מה זה יש פחות? אסור שיהיה בכלל. עובדות 13 שעות ביום. הסרסור מרוויח בין 100 שקל ל-600 שקל, היא מרוויחה 20 שקל או 0. 20 שקל זה הכי הרבה. שיפנו למשטרה. לא יכולות. הן שוהות בלתי חוקיות. ואיפה הדרכונים שלהם? או באו בלי דרכון, או שהם זרקו להם את הדרכונים לים. מגבול מצרים עד פה, הליכה ברגל, קשה מאוד. ובדרך הבדואין שיודעים לעבור גבולות, אונסים אותם. פעם כתבתי, אולי בארץ ארגוני אנשים יעשו דבר מועיל וילחמו נגד זה. במקום להילחם עם אישה יוכל לקרוא מגילת אסתר, תקרי מגילת אסתר, תלכי עם תלית עם תפילים, זה אכפת לי. אבל את מסכים, אתם מסכימות? לעוול כזה? הרי יודעים איפה כל הסרסורים. זה לא סודי. הם לא יודעים איך הולכים. אגב, יש גם זונות עבור חרדים. לבושות חרדי. יודעות כמה מילים ביידיש. אז יש גם כזה. זה עבדות טבעית. לא מכריחים אותה. אז מה היא תעשה? תחזור לרוסיה? עם איזה כסף? וגם הם איימו. אם את עושה קונסים, החברים שלנו ברוסיה יהרגו את המשפחה שלך. איומים. כלומר, עבדות טבעית זה קיים עד היום. זה גם קיים בארץ. כמה אמרתי סחר ילדים בעולם? 150 מיליון. וזה עבדות טבעית, לא מכריחים. חרציים, עבודות מסוכנות. לכן אומר הרב קוק, אנא לא להתאמם. עבדות טבעית זה קיים. כי יש חזקים, יש חלשים. יש מוכשרים, יש לא מוכשרים. וכן הלאה. ויש כאלה שההורים שלהם עשירים, ויש עניים. לכן בו, לא נשחק מחבואים. במילא זה קיים. גם בארץ יש עניים. לחצתי
קיבלתי שלושה מאמרים. רחצתי רעב אבינר. האם ידעתם שבעולם יש יותר מ-830 מיליון אנשים שסובלים? מתי זה נכתב? תשע"ט. לא כל כך רחוק. 850 מיליון אנשים שסובלים מתת תזונה. כנראה לא. וגם לו ידעתם, מה יכולתם לעשות? הידעתם שכל יום מתים מרעב בעולם יותר מ-40 אלף אנשים, מחציתם ילדים? כנראה שלא. אבל מה יכולתם לעשות עבורם? אמנם יש ארגון, Nourish the Children, מטעם החברה New Skin, שפיתחה מזון מאוד מאוד מזין, הנקרא ויטמיל, המתוכנן עבור ילדים רעבים. הסניף בישראל שולח אותו ליום השלישי. תשאלו, למה לא לרעבים בארץ? הרי אני איך הקודמים. ובוודאי טענו, כי אצלנו אין רעב. הידעתם כי על פי מוסד הביטוח הלאומי, שליש מהילדים הם עניים, כלומר 800,000? הידעתם שמכל מדינות ה-OECD, אחוז העוני בישראל הוא הכי גדול? הידעתם שיש ילדים שהולכים לישון כמעט כל ערב רעבים, על אף ששני הורים עובדים? הידעתם שיש אמאות שבערב אוספות שריות של ירקות מהרצפה אחרי סגירת שוק הירקות? הידעתם שיש ילדים שהולכים יום יום לבית הספר בלי אוכל או רק עם לחם ומסתכלים בקינה ובמבוכה בילדים אחרים שיש להם? הידעתם שיש ילדים שפונים יום יום לארגוני חלוקת מזון ונתחים כי אין לארגונים האלה די כסף לזון את כולם? הידעתם שכדי להינצל ממצב מביך זה וכדי לא להזכיר חרפת רעב המציאו תרבוסת מילים וכבר לא משתמשים במילה רעב אלא בביטוי אי ביטחון תזונתי? אם כן אין רעב בישראל, אלא רק סתם אי ביטחון תזונתי. הידעתם שעל פי דוח ביטוח לאומי, חמישית עם ישראל סובב מאי ביטחון תזונתי? 9% מאי ביטחון תזונתי קל או מתון, 11% מאי ביטחון תזונתי חמור. הידעתם שעל פי דוח מבקר המדינה, 9% מהילדים העניים גונבים מזון ו-12% אוספים אותו מהרצפה ומפחי השפעה? האם ידעתם כיצד, ואם לא ידעתם, כיצד לא ידעתם שיש רעב או אי ביטחון תזונתי? ואם ידעתם, כיצד אכלתם בשקט מדי יום ביומו? על כל פנים, עתה שאתם יודעים, אינכם יושבים מול צלחת מלאה, כאשר אחרים יושבים מול צלחת ריקה, ואינכם אוכלים עם פנים שוחקות, בחייכם העשירים ובבתיכם היפים, עם מצפון נקי, אך אל תטעו, ריבונו של עולם אינו רואה את הדברים ככה. ודאי הרווחתם כספיכם ביושר, ואתם צוברים אותו ביושר, אך זה בדיוק הניסיון. לכן תרמו כסף לארגונים שמחלקים מזון לרעבים, לכן פעלו למען חקיקת חוקית לטובת הרעבים. מאמר ב'. כל דכפין יתה ויכול, כל דצריך יתה ויפסח. כמובן, נכתב לפני פסח. כל מי שרעב יבוא ויוכל, כל מי שצריך יבוא ויוכל קורבן פסח, קושיה. הרי קורבן פסח אינו נאכל אלא לאלו שסוכם עליהם מראש לפני הקרבתו. תירוץ, אחרי סיכמו מראש עם אני. עוד תירוץ זה נכתב בגלות של הקורבן פסח. ומן הסתם יש עוד תירוצים. אך נותרת קושיה בלי תירוץ. עניים שאין מזמינים אותם, והם נשארים רעבים. לומר, כל דכפין זה קל, אך לתת לעניים כסף זה משהו אחר. אין אנו מדברים גם על עניים, שאם נספור את שני העשירונים הנמוכים, נמצא 24% מהאוכלוסייה עניים, 1.2 מיליון אנשים, אשר חסרים להם דברים יסודיים. אלא מדובר ברעבים ממש. אכן לבושתנו לחרפתנו, יש רעבים מדינת ישראל. 12% מאוכלוסייה, 600 אלף יהודים, הינם בחוסר ביטחון תזונתי, מילה יפה לומר רעבים. מתוכם 8% מאוכלוסייה, 400 אלף, הם בחוסר תזונתי מתון. כלומר, לעתים מדלגים על ארוחות, וגם כשאוכלים, רוב התפריט הוא לחם, יטריות ואורז, כלומר, מזון שאינו מספיק מבחינה רפואית מחוסר ויטמינים, מינרלים, ושאר רבות מזון. 14% הנותרים מוגדרים כחוסר ביטחון תזונתי חמור,
כלומר רעבים ממש, כאשר הילדים עצמם מדלגים על ארוחות. 13.5% מהילדים במדינה הולכים לישון כאשר הם רעבים, לפחות לילה אחד בשבוע. מאידך הם משמינים. תת תזונה והשמנה אינם סותרות. קונים לחם, יטריות, אורז, שיש בהם קלוריות רבות, במעט כסף, ומפסידים מרכיבים חיוניים לגוף. זאת קושה כבדה יותר מארבעה קושות. איפה אהבת הבריות שלנו? אנחנו מבזבזים כסף על מותרות, ולילדי ישראל אין לנו. ידוע המונח ההלכתי. חייך קודמים לחיי חברך במציאה סמך בית. אבל אמרו רבותינו הפוסקים, חייך קודמים לחיי חברך, בין מותרותיך קודמים לחיי חברך. תניה, איגרות הקודש תדווה, ברוך השולחן, רשנון א', אהבת חסד לחפץ חיים, את אורח משפט לרב קוק. גם 20% מהקשישים אינם רעבים. 7% מהם חוסר ביטחון תזונתי חמור, רב ממש. רבים מהם, 25%, מתלבטים יום יום לאן להפנות את המשאבים הכספיים האפסיים. מזון, חימום, תרופות. בסופו של דבר, הם יוצאים קרחים מכאן ומכאן בכל שלושת התחומים. תזונה לא מאוזנת, לא בשר, לא עוף, לא מוצרי חלב, וגם מבטרים על ארוחות רבות בגלל המחסור בכסף. קר להם בחורף, 32%, מתוכם רבים סובלים עקב זה מבעיות בריאותיות, 40%. יש שאין להם מים חמים בחורף, 15%, או רק פעם בשבוע, 5%, או פעמיים בשבוע, 10%. אינם מטפלים בבעיות רפואיות, כגון ראייה שמיעה, 12%, שיניים, 22%. שכחנו לומר שחלק מהם מוותרים על קשר טלפוני עם משפחתם מחוסר כסף, 20%, או על ביקוחים, 17%. אתם עדיין בטוחים שאנחנו מקיימים בני שבע תקום ודחת פני זקן? ברוך השם, יש בארץ בתי תמחוי רבים שמחלקים מזון יום ביום ביומו לאלפי אנשים, או שולחים הביתה מנות לאלה שאינם באים, ושם עקב נכות או בושה. אגב, יש גם כאלה שעקב בושה אינם רוצים כלל וכלל לקבל עזרה, ומאלה כל שבוע מתים כמה. כן, מתים. בתי תמחוי גם מספקים מזון לילדים שאין להוריהם מה לתת לבית הספר. כמובן, שירותי הרווחה של המדינה עושים כמיטב יכולתם כדי לסייע, אך האמצעים שלהם מוגבלים. באופן כללי, העזרה לעניים אינה עומדת בסדר עדיפות גבוה במדינתנו. גם רוב אזרחי המדינה אינם מוטרדים. הסביעים אינם אוהבים לשמוע שיש רעבים. הם מעדיפים לעשות סעודה יוקרתית לעשירים שאינם זקוקים. איך קוראים לזה? סעודת הודיה לסביעים. שאינם זקוקים לה, מאשר לתת כסף לעניים הצרכים ממש. איפה הדביקות במידותיו של הקדוש ברוך הוא? אל רחום. טוב השם לכל ורחמיו כל מעשיו. איפה הליכה אחרי אברהם אבינו, אשר נטע אשל בבאר שבע, ראשי תיבות אכילה שתייה לינה, והכניס אורחים, באומרו להם יוקח נא מעט מים ויקח פת לחם. אך התברר שהוא מן הצדיקים שומרים מעט ועושים הרבה. איפה הליכה אחרי משה רבינו, שראה את בנות יתרו עשוקות ויושיען וישק וישק את צונם? איפה לא תאמץ לבבך? שמה תאמר, הייתי שמח לתמוך בעניים ובאביונים, אבל בקושי יש לי בשביל עצמי. בוודאי, אחרי כל הכסף שאתה מבזבז ביד רחבה על מותרותיך, שלך ושל משפחתך. זה הכלל. כלפי עצמך יהיה חסכן ולא בזבזן, כלפי עניים יהיה נדיב ולא קמצן. אל תשכח שקמצן נקרא בתורה איש בליעל. צמצם הוצאותיך, הסתפק במועט וקיים לחיות רוח שפלים. ולחיות נוח לב נתקעים. כך ייבנה עולם, עולם חסד ייבנה, וגם לך ייטב. אם אתה במצוקה, אל תחפש כל מיני תחבולות וסגולות, אלא תפילת תשובה וצדקה, מעבירים את רוע הגזירה. שאלה, שמעתי שהקורונה עלול לגרור 500 מיליון אנשים לעוני בעולם. לא מובן. וכי בלי זה אין עניים? תשובה, ודאי, יש עניים רבים לצערנו. אלא מדובר בעוני קיצוני, מדובר באנשים
שמרוויחים 6-8 שקל ליום, במצב כזה מגיעים מהר לצמא, לרעב, לקור. יש פתרונות? ודאי, יש פתרונות רבים, זה עניין של פוליטיקה ורצון טוב. הגם במדינתנו יש עניים, כן לבושתי לחרפתנו, לפי הביטוח הלאומי 1.8 מיליון, לפי ארגוני צדקה 2.5 מיליון. בכל עם ישראל בארץ יש עניים? כן, אבל יש קבוצות יותר נפגעות. אמהות חד-הוריות, נכים שקוראים בעברית מכובסת בעלי מוגבלויות, גם חרדים, יש שם משפחות גדולות ברוך השם. ומה הפתרון? קצבאות יותר גדולות, אז צריך לזה הסכמה לאומית פוליטית, צריך לזכור את הפסוק, איה הבל אחיך. כיצד מתפתם אדם במזון יוקרתי ושוכח שלאחיו אין לאכול? מי הוא אני? איך מודדים עוני? על פי הלכה, זהו אדם שחסר לו החיוני. כלומר, מזון, ביגוד, דיור, צורכי בריאות, ובמידה מסוימת השכלה. זה נקרא גישה מוחלטת. כמובן, יכול להיות קשה להגדיר על סל מוצרים בסיסי הכרחי לקיום. לכן למעשה משתמשים בארץ ורוב מדינות העולם בהגדרה יותר מתמטית. אני הוא מי שנמצא מתחת לקו העוני. זה נקרא הגישה היחסית. ואיך נקבע קו העוני? חצי מההכנסה הפנויה החיצונית. מהו הכנסה פנויה? משכורת פחות מיסים פלוס קצבאות. מה זה חיצוני? מחלקים האומה לשניים, חציוני, מחלקים האומה לשניים ורואים איפה עובר קו האמצע. חצי עם מרוויח יותר וחצי עם פחות. למשל, 5,500, אז קו העוני הוא 2,750. אבל יש משפחות שתי נפשות ויש 8 נפשות, ברוך השם. נכון, לכן מדובר בהכנסה פנויה לנפש תקנית. מה שאמרנו קודם הוא על שתי נפשות. אבל ככל שגדל מספר הנפשות במשפחה, מוסיפים עוד אחוזים. למשל, משפחה של 8 נפשות שקולה כנגד 5.2 נפשות תקניות. אפשר לקבל מספרים לדוגמה? כן. זה משתנה כל הזמן. אך למשל, אדם בודד, 4,000 שקל. הורה ושלושה ילדים, 10,000. זוג עם 4 ילדים, 13,000. ואם מסתכרים שקל יותר, לא יחשבו כעניים, נכון. זה לא הגיוני, ככה זה. כמה אחוזי עם ישראל עניים? מבוגרים, 20%. ילדים, 35%. זה הרבה. כן, הכי גבוה בכל מדינות ה-OECD. נורא, חילול השם. איפה נעלם והבטחה כמוך? גם יש מדרגות בין מי שחי תחת קו העוני. 1% או 3%, זה נקרא עומק העוני. אבל יש הבטחת הכנסה, אבל זה לא מספיק. כל זה יחריף מאוד בגלל הקורונה. ובסיכום, מה שאמרו הפוסקים, חייך קודמים לחייך ברכה, ומותחותיך אינם קודמים לחייך. מאמרים ברשתות מהסוג הזה שכתבתי, יש עשרות עשרות. כי לכן הרב קוק צודק. יש עבדות טבעית. שום דבר לא יעזור. כן, מחוקקים, חוקים, וזה, אף על פי כן. מדבר פה מדינת ישראל, לא מדבר ארצות הברית. ארצות הברית, אנשים אין להם דיור. גרים ברחוב. אוהלים, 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 אוהלים. אסור. מה אתה עושה אוהל פה? כל יום שני, בעירייה, מפנה את האוהלים, כנס. אין לו כסף לכנס. עולה, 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 ריבית, עולה וזה, בית סוהר. 2.5 מיליון אנשים בית הסוהר. שזה 4%. ובבית הסוהר הם עבדים. עבדים ממש. עבודות קשות, נוראות. אבל מה אתם עושים ממנו? הוא עובדה. הוא מקים אוהלים, לא יודע איפה, ברחוב. אפשר לראות, תמונות. כל המדרכה, אוהלים, אוהלים, מאוד מאוד אוהלים. לא מדבר אמריקה, לא מדבר סין, לא מדבר העולם השלישי. דיברתי אצלנו. לכן הרב קוק אומר, אנא, אל תהיה תמים. אדם יש לו עבד, מטפל בו יפה. מטפל בו יפה, כמו שהוא מטפל בבהמה. אבל בבהמה הוא מטפל יפה. וטרינר וזה, אחרי את המדימה, הבהמה לא תעבוד. הלוואי
והיית מטפל יפה באדם כמו בבהמה. אומר הרב קוק, אל תדבר מילים גבוהות. ניחום אבלים, ניחום אבלים. אין אומרים עליהם ברכת אבלים, ולא תמכו אבלים, אלא אומרים לו, על שורו ועל חמורו שמתו, המקום מלך חסכונך. אתה מוכן לא לדבר מילים גבוהות ולהתנהג להפך? זה מסוכן. זה נותן לך מספון טוב. אנחנו מברכים שתתנהג אליהם כמו שתתנהג כלפי בהמה. כי אדם יש לו בהמה, הוא מטפל בה יפה. אחרת, היא תמות, הוא יפסיד. אז תתנהג לעבדים בצורה כזאת. ולכן עבדות זה הצלה, אומר הרב קוק. בתורה צריך להתנהג יפה. רמב״ם, בסוף הלכות עבדים, ולא יכביד הוא לו על עבדו, ולא יצר לו, ויאכילהו וישקהו מכל מאכל ומכל משתה, ויקדים מזון העבדים לסעודת עצמו, ולא יבזהו ביד או בדברים, ולא ירבה עליו צעקות וכעס, אלא ידבר עמו בנחת וישמע טענותיו. לא מדבר עבד עברי, עבד כנעני. זה יותר טוב, פי כמה מעבדות הטבעית. אבל אומר הרב קוק, זה לא הולך. אלה שיש להם עבדים, הם אכזריים, אכזריים נוראים. יודעים מה הספרדים עשו לאינדיאנים שם? נגיד, חידדו את החרב, רצו לראות אם זה חותך טוב, בבטן. רצו, כמו שמשייפים איזה עץ, חתכו את האף, חתכו את עבר הברית, חתכו את השדיים, כדי שיהיה חלק. הרי נוראים ואיומים. בחוקי חמורבי וזה וזה, מותר להרוג עבד? אין בעיה. אבל אם עבד הורג את האדון, הורגים את כל העבדים שבבית. אז הוא נחטא. הוא לא אכפת לו למות, אבל מה האחרים? אחרים אומרים לו, תעשה את זה. מונים ממנו לעשות את זה. בפועל, העבדות. אז כל מה שאמרנו זה תיאורטית. בפועל, העבדות. רשעים מרושעים, אי אפשר לתאר. כולל באמריקה. לא מדבר מדינות אחרות, לא מדבר באמריקה. ולכן, אלה שלחמו נגד העבדות, צדקו. אבל פי שאלה שהיו בעד העבדות, הביאו הוכחות מפסוקים. אמריקאים, מאמינים בתנ"ך. ג'פרסון, דרום בארצות הברית, הביאו הוכחות מפסוקים. ואלה של הצפון, מה הם יעשו? איך יביאו הוכחות מפסוקים? הסתבכו קצת. לא משנה, אומר הרב קוק. זה כמו עובדי עבודה זרה, מנבא ואינו יודע מה מנבא. זה נכון שהתורה מתירה עבדות, אבל לא בצורה שזה יתנהל שם. אז העבד, הוא אדם לא מוכשר, הוא עבד, מטפלים, עובדה לפעמים. אהבתי את אדוני, עבד עברי, אבל גם עבד זה אני, הוא לא רוצה. מטפלים בו, עוזרים לו. זה עצוב מאוד. מה שכותב בו הרב קוק. זאת אומרת, כל מה שכתוב בתורה זה בתיאוריה. בתנאי שאנשים הם הגונים כלפי עבדים, אבל בפועל הם לא הגונים. התעללות שאפשר לתאר. לך תדע, מה יותר גרוע בימינו? עבדות חוקית או עבדות טבעית, לך תדע. לא יודע. אז המין האנושי מרושע. למה המין האנושי מרושע? כי אנחנו צריכים להיות אור לגויים, ואנחנו לא אור לגויים. כשנהיה אור לגויים, ונעשה תשובה, ותימנע ארדת את השם, אנחנו נקרים על הגויים, ואז הם יסדרו עבדות הגונה. כי גם אז יהיו מוכשרים ולא מוכשרים.
אין מה לעשות. לא כל אחד מוכשר. ובמיוחד אם יש לו הרבה ילדים. וכן הלאה וכן הלאה. לכן המשחרר עבדו עושה לו, לא עושה לו טובה. אתה צריך, הוא עבד. מסודר, הכל. טוב. הרחתי כבר יותר מדי. עיין שם ושם ושם. אין היה ברכות זין כף גימל, סעיף כף גימל, אין היה ברכות בית זין, אגרות הראייה חלק א', עמוד צדיה. יהיה לכם מה לקרוא שבת. לפני ארוחה. לא, לא, לא. זה ירוס את יבון. טוב, השם יעזור. Thank you.